הגעתי הביתה, אין ילד בבית. מחפש את הבן שלי, לא יודעת איפה הוא, השכנים לא יודעים איפה הוא, החברים לא יודעים איפה הוא, חמותי לא יודעת איפה הוא, אף אחד לא יודע איפה הילד, ואני כבר יוצא לי קרניים, איפה הבן שלי? תקשיבו, זה רמת חרדה שאין לתאר. התחלתי להרים טלפון, הורה, להורים של הילדים מהכיתה שלו. עד שהתכשיט נמצא. ואז הלכתי לקחת את התכשיט. וכשהגעתי לקחת את התכשיט, התחלתי לחשוב איך אני רוצה לקבל את התכשיט. לתת לו איזה מנה, או לקבל אותו יפה, בחיוך, לשאול מה נשמע ואיך היה היום, ואחר כך לתת לו את השיחה. אז החלטתי בדרך השנייה. אז לקחתי אותו, קיבלתי אותו, מה נשמע ואיך היה היום, ואיך אתה, וכו'. אז נכנסתי להתקלח, כשהוא יצא תהיה השיחה.